אבל לא רואים כלום. רואים רק את המפקדת של מחלקה 4. והיא לא נחמדה. כבר צילמתי אתכם משונות מלא פעמים. ובא לי שהמפקד יבוא ונצלם אותו, נותן לנו שעות ביציאה. כמו תותי. מה זה? אל תדברי, תהיי ישנה. שעה ביציאה, ניקול גייזינגר הרס לי את הסרטון. מה, אני אעשה בפנטומימה. כאילו רואים אותי. אני יודעת. תביאי, אני אהפוך אותה. אני אהפוך את המצלמה. אבל את אמורה לישון. טוב, אז אני התעוררתי. אני התעוררתי. כן, אני התעוררתי. תביאי, אני התעוררתי. לא נכון, זה לא משעמם. תעמי עליי. זה מה שתראי בשעה ביציאה שלך, לא היה לך משעמם כל השעה. גם אני אקבל את השעה, אולי שעתיים, גם על זה שאני מצלמת גם ואני מחליפה את האלף תיעוד. גם את תקבלי עוד שעה ביציאה. לא רוצה, אני שוקיסטית. לי יש. רוח. כזה. ואני לא מתרגשת. כל ההוויה של פאלי למצחיקה. זום בלם? למה? איזה לא זה? אישה תוך כדי סרטון. קוצרים.